שלום וברכה לכולם. שיהיה לכולם יום נפלא ושמח, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. אנחנו פרשת אמור, פרק כ"א פסוק ח', אומרת התורה: וקידשתו כי את לחם אלוהיך הוא מקריב, קדוש יהיה לך כי קדוש אני השם מקדישכם. שואל רבנו האור החיים הקדוש, למה כתוב פתאום בלשון יחיד וקידשתו? כל הזמן כתוב קדושים יהיו ולא יחללו ולא ייקחו, פתאום עכשיו אתה כותב לשון יחיד, גם לא כתוב קדושים וקידשתם? אומר רבנו חיים רבי משה בן עטר, רבנו האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו וכל ישראל אמן, היות ואנחנו מדברים פה על כהן שאסור לו להתחתן עם גרושה, אומר רבנו האור החיים הקדוש, התורה אומרת לך וקידשתו, אתה מחויב, עם ישראל מחויבים, כהן שהתחתן עם גרושה ולא רוצה לגרש אותה, מחויבים לתת לו מרקות, כמובן שהיה בזמן שהיה בדין, היו מקופים אותו לגרש את אשתו. ולכן כתוב בלשון יחיד, למה? אומר רבנו האור החיים הקדוש, יגידו אנשים, מה אכפת לך שהכהן הזה נפסל? יש עוד כהנים, חסר כהנים, יש מי שיעשה את העבודה במקום, בבית המקדש, לא חסר כהנים. אומרת לך התורה וקידשתו, גם אחד יחיד חייבים לשמור על הקדושה שלו. אומר רבנו האור החיים הקדוש, אומרת התורה, הקדוש יהיה לך. מה זה קדוש יהיה לך? מה, הקדוש, הוא קדוש לי? הוא קדוש לכהונה. אלא אומר רבנו האור החיים הקדוש, התורה אומרת לך, כדי שהוא יהיה קדוש הכהן, כדי לשמור על הקדושה שלו, יהיה לך. הוא נתון ביד עם ישראל, הכוונה ביד בית הדין, שבית הדין כופה אותו לגרש את אשתו. ומה הטעם? אומר רבנו האור החיים הקדוש, כי קדוש אני השם מקדישכם. אל תחשוב שאנחנו אלה שנותנים את הקדושה לכהן. אנחנו לא נותנים לו את הקדושה, הוא קדוש מעיקר, הוא הרי כהן. אנחנו רק שומרים שלא יאבד את הקדושה. אומר רבנו האור החיים הקדוש, אני השם מקדישכם. מה זה קשור פה? להגיד לנו שהקדוש ברוך הוא משרה את הקדושה שלו בעם ישראל באמצעות הכהנים. ולכן אנחנו שומרים על הקדושה של הכהן. השם יזכנו לעובדו ולבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. שלכולנו יום טוב ומבורך ובשורות טובות.